בוקר טוב, היום ה-30/10/2011, יום הולדת של שני, היום אני הולך להציע לניסויים, ותראו מה יהיה בהמשך. All I could taste is this moment, and all I can breathe is your life, and sooner or later it's over, I just don't want to miss you. אחרי טיפול 10,000 בתוך המים, ועכשיו שני נכנסה לטיפול מושד, וזהו, נראה איך נעשה את זה. שעשע, אנחנו מכירים חיים שניים. מהם שהכרתי לך, זה היה כאילו, זה היה ברור שאת שלי, גמרנו, ואחרי 5.5 שנים שאנחנו ביחד, הגעתי למסקנה שאני רוצה שתהיה נשואה. אז תנסי לי. And I don't want the world to see me, 'cause I don't.